That's the only thing I remember. Because it was not something regular. And somebody, I remember somebody said, Bernard, I said, it's the French, we've been French people. I didn't know everybody, couldn't meet everybody. Said, no, it's an American. And that stayed in my mind, it's an American called Bernard. התכנים שהוא קיבל פה כנראה השפיעו עליו בהמשך הדרך. קודם כל השמועות עליו הם כל הזמן מדברים עליו, תמיד מזכירים את זה, בדיוק עכשיו שהתחילו הבחירות, אז כל הקיבוץ היה בשמחה גדולה וכל הזקנים של הקיבוץ התחילו לדבר על זה. וזה כבוד גדול לקיבוץ, משנות ה-60 עד עכשיו, איך הקיבוץ גם התפתח ואיך הוא הכיר את הקיבוץ ואיך עכשיו. אנחנו מאוד מאוד מתרגשים לזה ומאחלים לו בהצלחה.